ואז שלום צופים יקרים, היום אני אראה לכם איך לעשות מיינקארט, לא מיינקארט, לעשות כספת. אני לא יכול לפתוח את הכספת, אני לוחץ פה ואז אני כן יכול, רגע, ואז אני יכול לשים פה מה שאני רוצה, ואז כדי להחזיר את המצב ואני לא יכול לפתח. טוב, אז איך עושים את זה? עושים את זה ככה. ככה. אני לא אסביר לכם כי אני די ממהר. ככה. וככה. פשוט תעשו מה שאני עושה. נו! מה? זה אמור להיות לי למטה, כאילו ככה. הנה, ועוד פעם, ושמים פה בלוק, ואז פה שמים בלוק כזה, ואז פה עושים את זה כמה פעמים עד שאתם רואים. אני אגיד לכם מתי. אני מעדיף לעשות ככה. הנה. ואז אתם רואים שהצ'סט לא זזה וכאילו יש עיוותים כאלה בזה. ואז אתם חוסמים פה. עושים את כל המגדל שעשיתם. ואז אתם עושים פה חור. עושים ככה. ועושים ככה. ושמים פה ככה. וככה זה פותח את הצ'סט. ואז שמים פה עוד אחד. וזה סוגר את הצ'סט. אז אפשר לשים על זה לבר. זה כאילו אין פה כלום בזה. אז מקווה שנהנתם. יאללה ביי.